היי חברים, שלום, קוראים לי דן מלול ואני אספר לכם קצת על עצמי. אני במשך שנים אוהב מוזיקה, שומע מוזיקה, התעניינתי במוזיקה, הקלטתי כמה שירים באולפנים שונים, אבל תמיד חיפשתי איך לייצר לבד, לעשות לבד את המוזיקה, איך למקסס לבד, להקליט, לעשות את הכל לבד, למה לשלם כסף, ללמוד לעשות בבית לבד ובכיף. חיפשתי בכל מיני מקומות, כל מיני מורים שילמדו אותי איך להתעסק עם קיובייס, להתעסק עם כל העניינים האלה, וכל אחד, ואתם יודעים, ומחירים וזה, ולא יודע, ולא תמיד סמכתי על אנשים ומורים פרטיים, ואיך חשבתי אם שועבד למורה פרטי ולנסוע אליו והכל. חיפשתי, מצאתי את עמית בן עטר, את האתר שלו, קניתי את הקורס, עשיתי את המנוי. צריך להגיד לכם, בהתחלה מאוד התלבטתי, מאוד הסתפקתי, אולי זה יהיה לי טוב, לא יהיה לי טוב, הוא באמת הצליח להביא לי את המסר, לא, התחלתי ותקשיבו. יש שם איזה כמה פרקים, לא יודע, איזה 20 אולי יותר, אני לא יודע בדיוק כמה, לא ספרתי, אבל יש שם כמה פרקים טובים שכל אחד 20 דקות, חצי שעה, לא יודע. והמעלה זה א', שזה תמיד שמור אצלך, אתה תמיד יכול להיכנס לזה כל החיים. תמיד יכול להיכנס לעשות חזרות על זה והכל, וזה מוסבר בצורה מצוינת, בצורה טובה. אתה מבין הכל, כל אחד יכול להבין את זה. הוא מסביר את זה, עמית מסביר את זה בצורה כל כך יפה, כל כך טובה. אתה מאוד מתחבר להסבר שלו, אתה מיד אחרי זה עושה את זה ואתה מקליט לך והכל עובד לך והכל זורם לך. הוא מסביר, כמובן עמית מסביר ברמה למתחילים, ברמה הטובה, איך שתתחיל, מההתחלה איך להדליק את הקיובייס, איך את כל המושגים בתוך הקיובייס, עד לחיבורים ועד למיקסים ולמאסטרינג אפילו, הוא מסביר הכל. אתה לומד את הכל, מתחילה ועד הסוף. באופן של הפשוט של המתחילים, אחרי זה אתה כבר תתקדם לבד, זה אחרי שאתה יודע את זה כבר להמשיך הלאה, זה כלום, זה פשוט פשוט, זה כבר לדעת ומתקדם לך אוטומטית. אבל כל ההתחלה, בוא נגדיר את זה ככה, אני בשבילי, עמית, עשה בשבילי עבודה הזויה. אני בהתחלה שפתחתי את הקיובייס בפעם הראשונה בבית, היה נראה לי כמו, לא יודע, כמו איזה מפה של ג'ונגל של איך תחפש את עצמך שם, כמו איזה ים שאני מנסה לנווט את עצמי בים ואני לא יודע לאיפה להגיע, ים הכל כחול, אני לא רואה כלום, לא מבין כלום. פתאום עמית מגיע והוא מראה לך את כל הכיוונים, את כל השבילים, והכל נהיה לך פתאום ברור ומסודר בראש, אתה יודע, הכל רץ לך, מתוקתק לך, הכל נהיה מטורף. חייב להגיד לכם, עמית עזר לי הרבה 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 ואני ממליץ בחום על הקורס הזה. לא להסתכל על הכסף, זה באמת לא מעניין, גם אם זה הרבה כסף, גם אם זה נראה לכם הרבה כסף, זה לא הרבה כסף, זה באמת כלום כסף בשביל העבודה שעמית עשה. אבל גם הכסף הזה, אל תסתכלו על זה, אל תיבהלו, זה כדאי, זה מומלץ, אני אומר לכם באופן אישי, התקדמתי כמויות ממנו, אני מבסוט, אני פתחתי בבית שלי אולפן. תקשיבו, זה משהו סוף הדרך, ועמית מקדם אותי כמובן. אני אחרי זה הלכתי לאמא ביחד עם עמית, אני כבר לומד גם מתקדמים יותר לאט לאט, ואתה מוסיף על עצמך עוד, זה עם הזמן, אבל בתור התחלה, מי שהראה לי את הדרך, מי שהכיר לי את העולם הזה, וזה א' ב', זה היה עמית. חבר'ה, ממליץ מאוד, ממליץ בחום, תקנו, תיכנסו לקורס, זה יהיה שמור אצלכם לנצח, תוכלו תמיד לצפות בזה, תמיד לחזור על זה, תמיד לראות את זה, ולמד אתכם מא' ועד ת'. מילה שלי. תהנו.